שלום, לי קוראים דניאל, ואם אתם לא רוצים לפספס אף סרטון שלי, תעשו סאב ותלחצו לפעמון. אוקיי, תהנו מהסרטון. ביי. אוקיי, שלום, אז אני הולך להפוך היום מפורסם עם אנימציה, לא כזה או משהו, יותר כמו הסגנון ציור שלי. אוקיי, אז קדימה, בוא נתחיל. אוקיי, אנחנו מציירים את מיסטר ביסט עכשיו. וכן, אני מקרין את זה, אם לא הבנתם. אוקיי, עכשיו אנחנו נשים את האוזניים וכל זה, ואם אתם רוצים עוד סרטונים כאלו, אני רוצה להגיע לפחות ל5 לייקים. על להתחלה זה מאוד טוב. אוקיי, אז עוד מעט גם עוברים לעוד יוטיובר. כאילו, אתם אולי מכירים אותו ממיינקראפט. וואי. כאילו, אני חייב למלות פה את החלל הריק, אסור לי לא לדבר. אחרי זה נשמע ככה. לא טוב, כן, אז אני צריך לדבר. ואגב, אני רוצה כאילו שבערוץ הזה יהיה, כאילו, כמו שאמרתי כבר, כאילו, בטריילר של הערוץ, שאני רוצה שיהיה כאילו אנימציה וגיימינג ולייבים. בשביל לייבים אני צריך כאילו שיהיה הרבה, כאילו, יותר מנויים, אתם מבינים? כי אני לא יכול עכשיו כאילו לעשות לייב ואף אחד לא יגיע. אז כאילו בבקשה, אם אתם יכולים לעשות כאילו סאב ולייק, אם אתם כאילו כמובן, אם אתם אוהבים את התוכן. אוקיי. אז כן, אמור יותר הרבה תכנים כאלה. כאילו זה הסגנון, אנימציה. בהתחלה לפחות. בעתיד יהיה עוד מלא דברים, אוקיי? יחוויה מועדון בעתיד. ועוד דברים בקיצור. אוקיי, אז מה עוברים ליוטיובר הבא? אוקיי, הנה, דרים. הוא קצת היה, כאילו, קצת סיבך אותי, כאילו, קצת קשה לצייר אותו כמו הסגנון שלי. במיוחד גם הזווית שבחרתי שהתמונה, אין לו יותר מדי תמונות בלי מסכה. כמו שאתם רואים, אני תמיד עושה כאילו עם אף, איך אני אסביר את זה, חצי עיגול הפוך כזה. אז כן. אין לי כלום להגיד. אוקיי, בקיצור, אני יודע שאמרתי שאני יכולה לעלות כאילו כל שבוע, אבל אחרי זה קצת הבנתי שכאילו לא יכול לעבוד לי כל שבוע, כאילו. זה אחוז כאילו חדש. אם כל שבוע, אז כאילו לא יהיה מספיק חשיפה. בגלל זה, אוקיי, הנה תום הולנד. הוא לא יוטיובר, אבל עדיין. אני אצייר אותו רציני כזה. כן, אני מקווה מאוד שאתם אוהבים את הסרטונים שלי וכל זה, כי אני באמת מתאמץ ומשקיע גם בטיימנייל, גם בסרטון. אני כאילו באמת רוצה כאילו להשקיע וכל זה. אוקיי, ביי.